תודה רבה גלעד ותודה רבה על קיום הדיון הזה. אני אגיד שאנחנו הקמנו את משמר החינוך הממלכתי בעצם כדי לדאוג לשוויון עבור רוב תלמידי ישראל שנמצאים בחינוך הממלכתי, ואני כן ממליצה לנו, בואו לא נעשה לעצמנו את החיים קלים ונחליט לדבר על החינוך הממלכתי היהודי. כי כשמדברים על חינוך ממלכתי הוא כולל גם את החינוך הערבי, ובואו ננסה לו להפריד ביניהם רגע, כשבאמת הם שניהם עומדים בפני פגיעה כל כך כל כך קשה. גם ביחסים ביניהם, בסדר? חידה קצרה. כמה כסף השקיעה מדינת ישראל השנה, עוד לפני העברת התקציב הזה, במפגשי נוער? והתשובה היא 800,000 שקל. שזה כלום. ועוד יפגעו בזה השנה, אני בטוחה. עכשיו, באמת הגפן זה לא התשובה. התשובה הרגילה זה הגפן. זאת לא התשובה, הגפן, ואנחנו כולנו יודעים את זה. אז בעצם מה שמדינת ישראל אומרת זה, מצד אחד, נורא חשוב לשמור על הלכידות, נכון? נורא חשוב שלא תפרוץ אלימות בישראל. כולם להחזיק את עצמם, רק שהאלימות לא תפרוץ. אבל מה עושים? פוגעים עוד ועוד ועוד, לא רק בילדים בחברה הערבית, גם בהורים שלהם, שרואים את העתיד של ילדיהם, באמת, עובד מול העיניים שלהם, שרואים שהילדים שלהם לא יקבלו בעקבות הקיצוצים, הם לא יקבלו אפשרות ללמוד עברית כמו שצריך, ולכן גם המוכשרים ביותר בהם, שאנחנו צריכים אותם כחברה ישראלית, גם הם לא הצליחו להיכנס לאוניברסיטאות ישראליות. ואז או שהם הלכו לאוניברסיטאות בגדה, או שהם הלכו לאוניברסיטאות בחול, וזה ריקון ישראל מהמוח שלה ומהיכולת שלה. אז זה מה שאנחנו בעצם אומרים פה לחברה הערבית. אנחנו רגע צריכים להבין, בניגוד למגזרים אחרים בישראל, ייבוש תוכניות החומש לחברה הערבית, זה בעצם ייבוש התקציב היחיד שיש להם. כי אין להם תקנות אחרות. רוב הכספים אליהם מגיעים מתוכניות החומש. ולכן זה באמת הדרך של הממשלה להגיד להם, שימו לב, אנחנו מרחיקים אתכם, אנחנו מרחיקים את היכולת של הילדים שלכם לעתיד. אנחנו מרחיקים אתכם מהחברה הישראלית, אתם לא תהיו חלק. וזה דבר כל כך מסוכן, וכמובן שגדולים וטובים ממני, שמבינים בביטחון ישראל, גם אמרו את זה. שימו לב, מי מזהיר את הממשלה נגד זה? השבק, המלל, כל אדם שמבין בביטחון מזהיר את הממשלה מפני הקיצוץ המטורף הזה בתוכניות החומש, שבאמת בסוף מיועד לילדים, הוא מיועד לנוער, הוא מיועד להגיד, אין לכם עתיד כאן, בסדר? ואני רגע רוצה להגיד לכולנו, אם אנחנו בכל זאת רוצים להפריט את היהודים מתוך האזרחים הערבים בישראל, כאשר לחברה הערבית בישראל, 20% מאוכלוסיית ישראל אין עתיד כאן, או שמנסים להגיד להם שאין עתיד כאן, מה שזה אומר, זה שלנו אין עתיד כאן. אין לנו. לא ביטחונית, לא חברתית, לא כלכלית, לא תעסוקתית, אין. וזה מה שהקיצוץ הזה מנסה לעשות. ואני רוצה רגע לפנות לחברי הכנסת, לחבר הכנסת. השאר עזבו. אפשר עוד לשנות את זה. אפשר עוד להילחם בוועדת הכספים. צריך להיכנס בכל הכוח בדבר הזה. יש סדקים בתוך הליכוד, יש סדקים בתוך הקואליציה. חלק מבינים את זה. חלק מהאנשים עוד בקואליציה עוד מבינים שאולי שבק ומלל יודעים על מה הם מדברים. אולי כדאי גם להקשיב להם. ואני חושבת שאנחנו חייבות לעשות את זה. אנחנו חייבות להבין שאם אנחנו לא ניתן עתיד לחברה הזאת, היא לא תוכל להתמודד עם ההווה. זה הווה שנורא קשה להתמודד איתו בלי עתיד. תודה.